וחברות, איזה מתיקות נפלאה. בואו נראה ששומעים אותנו גם ביוטיוב הקדוש. האם שומעים אותנו ביוטיוב הקדוש? Over. ההומור הדלוח של רבי ג'קוב, כן. שלום עליכם, שלום, שלום לכל מי שהצטרף, הצטרפה. שומעים, תודה רבה. שומעים טוב? שומעים חזק כזה? בואו נראה רגע פה. בואו נראה. שומעים? תענוג. בואו נראה. כן. אני קצת מצחיק בקטע הזה. שאר קטעים אני לא מצחיק, אבל בקטע הזה... אני פשוט בדקתי, עשיתי איזה רכישה מעניינת של איזה מיקרופון משוכלל כזה, ובדקתי, ואז שתהיה לי צחקה עליי קצת, שאני עושה בדיקות של הסאונד, כמו אם אתם מכירים את האנשים שעושים, שמצטלמים כזה, שכשהם מצטלמים עושים פרצוף, מכירים את הקטע הזה, שאתה עושה כזה ככה? זאת אומרת, אתה לא מצלם את עצמך רגיל, אתה מצלם כזה ככה, כל אני קריצה כזה, אז לי יש אותה הפרעה בסאונד. אני ניסיתי לעשות סאונד, ואני אומר, אוקיי, שומעים אותי, כזה, שזה כמו סאונד של, קיצור, זה קצת כמו, להרגיש כזה קצת כמו יוסי סייס, שזה דמות שמובילה אותי הרבה בראש. שדר רדיו. אני לא בטוח ששמעתי אותו אי פעם, אבל מרגיש לי שזה הכיוון. ערב טוב חברים וחברות, איזה זכות להיפגש איתכם, איזה זכות לראות אתכם במרחב הקדוש והמופלא. תודה לכל מי שאנשים פה מצטרפים. איזה זכות. שמע, כיף שבאת. איזה זכות. תודה לכל החברים והחברות שהגיעו פה וטרחו. ובאו בגופם ובנפשם וברוחם. או רק בגופם, זה גם טוב. איזה רעש? מפה, מהרמקול? מה אתם אומרים? טוב שאתם אומרים לי, תודה. איזה דבר, מה את אומרת? רגע, עכשיו הוא הפסיק הרעש הזה? עכשיו זה עושה? מה אתה אומר? אוקיי, בוא נבדוק רגע אחד. עכשיו זה בטח אותו דבר בדיוק, כי לא שיניתי כלום. בוא נראה. ניסיתי לעשות כאילו ששיניתי, ואז לראות אולי אתם תתפייסו, אבל לא הצלחתי להחזיק מעמד בהצגה הזאת. מיד הסגרתי את הקלפים. לא, כן, זה בסדר? אס קטן כזה בטח, לא? כן, זה בסדר? טוב, אז כן, אז נראה לי, כן, זכר לחורבן בית המקדש כזה. נקווה שאצל הצופים בבית, המאזינים, איך איתנו המאזינים? בוא נראה. כן, אמרתי לכם, זה הסריטה שלי עם הווליום. אז נחבר את עצמנו ללב, יהי רצון שהלימוד יהיה להצלחה, לרפואה, לפיוס הלב, לשמחת הנפש, כל אחד ואחת, כל מי שצריך, לכל אחד לנקודה שבה הוא מונח, בה היא מונחת, שיהיה טוב, שיהיה חסדים. תודה רבה גם לחברים ולחברות ביוטיוב, תודה רבה גם על התמיכות כל שבוע, זה נותן המון כוח, תודה רבה מעומק הלב. והשבוע הספקנו להעלות סרטון ראשון, היום בעצם, עם כתוביות, פלא גדול. כן, אז יש שם כל מיני טעויות, בטח מי שייכנס, אבל זה חלק מהעניין. ברוך השם, מחקתי משם את הטעויות המזעזעות, שפשוט זה נראה שמי שאחראי על התוכנת כתוביות הזאת, זה נער טינג'ר עם איזה מוח בעייתי ביותר. כל מילה לקח אותי לכיוונים מורכבים מאוד, אז צריך להיות שם ערניים. כן, זה די מביך לעלות את זה ככה, אז ברוך השם, מקווה שעליתי על כל הבאגים, שיהיו מאוד מביכים, כזה. כן.
וזה גם עלה בכתוביות באנגלית, פלא גדול. זה ממש מרגש, אז הסרטון הראשון שצריך לעשות זה נאמנות פנימית, שהיה לפני שבועיים, אז אני מקווה שנזכה לעשות לכמה שיותר סרטונים, וזה ממש כיף. אז מי שיש לו איזה קרוב משפחה שמדבר בשפת האנגלית, שישלח לו, אבל רק אם הוא בקשר טוב איתו, בקטע כי יש מצב שנאמרים שם כל מיני דברים שהם לא רלוונטיים. ואפילו בעודי מדבר איתכם עכשיו, אני מבין שזה יצא לי כתוביות שאני צריך למחוק אותן. כן, זה מה שיקרה. תענוג גדול. אז אנחנו, מה שרציתי להגעת הערב, זה נושא של התפתחות מואצת. זאת אומרת שההתפתחות שלי בחיים, של כל אחד מאיתנו, היא תהיה, היא תעבור בעצם מדרגה להתפתחות מואצת יותר. אני אנסה קצת לגעת אולי בנקודות שאני מזהה שמעכבות אצלי את ההתפתחות, ואולי זה גם יכול לגעת בעוד כמה חברים וחברות, ולוואי שיגע בלב. אז יש בעצם בתוך המסע שלנו כבני אדם, שאנחנו יצורים מאוד נפלאים. היצור הכי נפלא בעולם זה בן אדם, איזה פלא. יש בטח כאלה שיחלקו על זה, יגידו נגיד תאיש אולי או משהו כזה, אבל לדעתי בן אדם זה דבר מדהים, באמת, אנחנו כל כך מיוחדים. כל אחד ואחת מבני האדם בעולם הזה, אנשים כל כך מיוחדים, שעוברים עליהם כל כך הרבה כתבים בתוך הנפש, גם כתבים גבוהים, גם מקומות גבוהים, של רוחניות, של לב טהור, של נתינה טהורה, וגם מקומות, בדיוק ההפך של מקומות מורכבים, מתוסבכים, עצובים, תאומות אין סוף. וזה שיש בבן אדם אחד את שני התאומות האלה, את שני הכתבים האלה, זה דבר ענק. זה דבר ענק, כי זה בדיוק מה שמיוחד בנו, ביצור הנפלא הזה שנקרא בן אדם, פלא גדול. וכל אחד מאיתנו, יש לנו בעצם כל המורכבויות של החיים, כל הסיפור שלנו, כל המורכבות שעוטפת אותי במהלך היום-יום והחיים, שמצד אחד זה חלק ממה שאני עובר, מצד שני, זה גם מעכב אותי מלהתפתח. זה מעכב אותי, ההתפתחות הזאת היא נקראת חוכמת לב. מובא גם בפרשה, הנושא הזה של חכמי הלב. חכמות הלב וחכמי הלב ונדיבות הלב, כל התכונות המדהימות האלה שקשורות לחוכמת לב, זה תכונה מדהימה. מתי אני זוכה לקבל לב חכם? כשאני עובר התפתחות מואצת. זאת אומרת, הלב שלי כשהוא נהיה חכם, הוא מתפתח נורא נורא מהר. ההתפתחות שלנו, עיקר ההתפתחות היא בלב. ולהגיע למקום שהלב שלי מתפתח, בעצם זה קשור לזה שהלב שלי הוא נפתח. זה קשור אחד בשני. הוא נהיה חכם. מה שנקרא, יש טלפון חכם, יש בית חכם, יש אפילו לב חכם, פלא גדול. זה האב טיפוס המקורי, זה לב חכם, פלא גדול. ולב חכם זה עוד בטרום טכנולוגיה. יש לב חכם, זה מדהים. וכל אחד מאיתנו יש לב חכם, יש חוכמת לב. אבל לא תמיד אני זוכה בכלל ליצור קשר עם חוכמת הלב. זאת אומרת, זה מאוד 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 טריקי, מכיוון שכשיש לי חרדה, אז אני מתקשה, הלב מתקשה, מיד, ננעץ, ואז מסתלקת ממני החוכמה. כן, כשיש לי כעס, הלב מתקשה ומסתלקת החוכמה. בדרך כלל זה קשור אחד בשני, כעס, הרבה פעמים הוא מגיע מתוך חרדה עמוקה, אם אני אגלה את זה, הרבה פעמים אני אגלה שהכעס הגיע, נכון, אבל הוא הגיע בגלל שאני בחרדה, ואני קולט שאני נורא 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 עצבני, ונורא כועס, ונורא סגור ומסוגר, אבל בעצם אני נורא מפוחד, אם אני אהיה אמיתי עם עצמי,
אני אגלה שאני מת מפחד, מכל מיני דברים. כל אחד יכול לזהות מתי הוא נכנס למצב חרדה בחיים. מצב נוקשה, שבו הלב נהיה קשה, ולא מקשיב, ולא שומע, ואולי הכי כואב זה שברגע הזה, אני מפסיק להתפתח. ההתפתחות נהיית איטית מאוד, ולפעמים ממש מרגיש שהיא נעצרת לגמרי, כי במקום הזה, שיש בו חרדה, אין התפתחות. אין התפתחות, זה אדמה שהיא לא מפותחת, לא יוצא ממנה שום דבר. עד שאני לא אאתר את זה שאני בחרדה, ואני חייב לזהות את זה, ובמקום להפריש את החרדה החוצה, בעצם שזה מה שהיא עושה, חרדה היא פוגעת בי, ולא משנה אם אני מתאפק או לא מתאפק, היא מפרישה את עצמה החוצה. אני אוהב לדבר על הפרשות, מחילה. קח את זה לכיוון הזה. והיא מיד גם כן ממחזרת את עצמה, ונהיה שם איזה מין מעגל חרדתי אחד גדול, או מעגל כעסני אחד גדול, או מעגל זעפני, או שאר החבורות מהדרדסים שיש. כעסני, דרדסני, כל האלה. וברגע שאני מאתר את נקודת החרדה אצלי בתוכי, ואת נקודת הכאב, ואני מפסיק את המעגל שהיא מבקשת, שזה מעגל מין סללום מכאיב של צער בעצם. מין סללום כזה, כיוון שאם אני עכשיו נמצא באיזשהו מקום שבו הלב שלי לא מפותח, הוא מסוגר, הוא מקופל, סגור ומסוגר. ובמקום הזה, שלום עליכם, במקום הזה, מקום הזה שאני מסוגר, זה מקום שאין שם אל קול ואין עונה ואין קשב. אין שם הקשבה, ואין שם התפתחות, ואין חוכמת הלב. אז מה אני צריך כדי להתחבר למקום הזה שנקרא התפתחות מואצת, שאני כל כך חסרה במהלך היום-יום, במהלך החיים? זאת אומרת, אני רואה שהמקום שבו, אני לרגע לא מסתכל על המקום שבו אני מונח, אלא על הצורה שבה אני מגיב בדברים מסוימים לחיים שלי. כן, כל אחד יכול להרגיש את זה במקומות שונים, שבמקומות מסוימים אני פתוח. במקומות שבהם אני פתוח גם יש התפתחות. זה הדבר הכי טבעי. אני מרגיש טוב עם עצמי, טוב לי עם החיים שלי בנקודה הזאת, אני שמח בעצמי, אז אני פתוח ואני גם מתפתח. זה הדבר הכי טבעי שיש. מקום שבו אתה פתוח, זה מקום שבו אתה גם מתפתח. וזה מדהים. אבל יש מקומות שבהם סגור לי, סגור ומסוגר, שבהם אני מרגיש כל כך רע עם עצמי, כל כך מתאהב את עצמי, כל כך מתאהב את חיי בנקודה הזאת, כל כך מזדעזע, רק לחשוב עליהם, על המקומות האלה, שאני רוצה, אני מיד מנסה לבדוק איפה הטיסה הבאה לכוכב מאדים. אני מנסה לחשוב איך אני יכול להסתלק מפלנטת ארץ, תן לי איזה כוכב אחר. עכשיו אין כאלה דברים, אין טיסות כאלה. אז אני אומר, טוב, אז אני אעבור לגור במצפה רמון. אם אני לא יכול כוכב מאדים. יש בטח כמה חברים ממצפה רמון ששומעים, אז אתם במקום טוב. לפחות פעם בחודש אני חושב לבוא לגור במצפה רמון. או אילת, או מטולה, או כל מיני מקומות בקצוות. אבל גם אני חושב על מאדים, אבל מאדים אין אפשרות לגור. אבל המקום הזה בעצם הרגע שאתה פתאום נחרד מעצמך, או מהמציאות שלך, זה מקום שהוא, אם אני אלך איתו, וכשאני הולך איתו, אז הוא משחזר את הכאב עוד ועוד. ושם יש לי איזושהי בקשה להחזיר לעצמי את ההתפתחות המואצת. כשאני נמצא במקום פתוח, אז הלב שלי מתפתח בצורה מהירה. הקליטה שלי של חומר חדש היא יותר מהירה. יותר קל לי ללמוד דברים חדשים על עצמי, יותר קל לי להשתנות, אני מרגיש שאני לא הולך במעגלים. שתי התנועות של הלב זה עיגול ויושר. עיגול זה
יש עיגול טוב גם כמובן, אבל עיגול שהוא כואב, זה מעגל של כאב, שאני סגור בתוכי, זאת אומרת, אני לא מאמין בעצמי, אני כואב, והמציאות כל הזמן מחזירה לי איזשהו הדהוד כזה, שבאמת, באמת יש לי סיבה לכאוב, כי באמת החיים שלי הם די מבאסים בתחום הזה, וזה מין מעגל כזה. וההפך ממנו זה להפוך את העיגול ליושר, לקו ישר, זאת אומרת לראות התפתחות, להאמין בזה שאני בן אדם מתפתח, להאמין שהחיים שלי יכולים להיראות שונה. אבל יש לנו מסע בתחום הזה, שמבקש לראות איך אני משנה את התנועה שלי לתנועה אחרת, שהיא מאפשרת לראות את הכאב ולשמוע אותו, אבל היא גם מאפשרת לדברים להיספק ולהמשיך הלאה. העצה שהבית יעקב, אני אקרא ממנה עוד מעט, מביא, העצה הזאת היא שתיקה. הוא אומר, זו העצה הכי גדולה להתפתחות. להגיע להתפתחות ולחוכמת הלב ולהתפתחות מואצת. זה שתיקה. כיוון שברגע שאני לומד להדמים את המערכת שלי הפנימית, זאת אומרת, זה לא רק שתיקה חיצונית, אלא זה להפסיק את הפרשת הרעלים שאני מוציא מבלי לשים לב. אני פתאום יוצר שם איזשהו סוג של שתיקה. כמו שכתוב, כל ימיי גדלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. אז יש איזושהי אנרגיה מדהימה בשתיקה, שהיא בעצם לא נותנת למפולת הזאת של הכאב שאני חווה, להסתער עליי ולהשמיד אותי, כי המערכת משמידה את עצמה, אלא משהו מסכים להיפתח. אני אקרא לכם מהבית יעקב הפילי. ככה הוא אומר בפרשת ויקל, באות ה' נראה לי. ויקל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. 6 ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם. אז עוד מעט נדבר על הפסוקים האלה קצת, ועל הנקודה הזאת, כי זה עמוק עמוק, אבל פה ככה הוא כותב. הנה כאן הקהיל אותם משה, והכניס אותם לתוך קדושת שבת. ויש פסוק שאומר, מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. שהאדם, אם הוא ילמד שדברים שעוברים עליו, הוא ילמד לשתוק. זה פלא גדול. עתיד הקדוש ברוך הוא להאיר לו את האור ששייך לנשמתו. פלא גדול. אם העמד העני בניסיונו ואינו מבעט, הרי הוא נוטל כפליים לעתיד לבוא. פלא גדול. יש לנו ניסיון לבעט. לבעט זה לא רק בעצם מול אלוהים, זה מול החיים. בעצם התחושה, יש שאלה מאוד אמיתית, הרי כשרע לי, אז רע לי. מה הבעיה שאני אגיד שרע לי כשרע לי? בעצם רע לי. אני אומר רע לי כי רע לי. אני לא רוצה לשקר, להגיד טוב לי כשרע לי. כמאמר שיר, מה זה קרה לי? וכן, שיר יפה. אבל, אז רע לי. אני רוצה להגיד שרע לי, בסדר, אז תגיד שרע לך. בסדר, אני רוצה להגיד עוד פעם. תגיד עוד פעם, רע לי. רע לי ומר לי. מר לי. בסדר, אחרי שאמרתי זה 20-30 אלף פעם, אז אני מבין שזה היה טוב לגלות שרע לי, קודם כל. ההתחלה הייתה טובה, היא עזרה לי. היא סייעה לי. הבנתי שאני במערכת יחסים לא טובה, או באיזושהי דינמיקה מול החיים לא טובה, או באיזשהו מצב לא טוב. זה טוב שגיליתי את זה לעצמי. בן אדם טוב שיגיד לעצמו את האמת. אבל מה? עכשיו אני שמה. ואם אני ממשיך את הרע לי ומר לי הזה, שהוא בעצם סוג של איזשהו נותן לגיטימציה למצב לא להשתנות. כי הנה, אמרתי את זה שוב פעם. אבל אם אני נותן למרחב של השתיקה להיות חלק מהחיים שלי, זאת אומרת, אני נותן לדברים עכשיו לעבור דרכי, ללמוד אותם. אולי יתפתח פה משהו חדש של אהבה. זה נורא מפחיד. כיוון שחלק מהמענה לחרדה זה להביע את החרדה כל הזמן. וחלק מהרפואה של החרדה היא לא לפחד מהחרדה הזאת ולאתר אותה ולתת לה לעבור דרכי.
זאת אומרת, לא לפלוט אותה, כמו שאני רגיל כל הזמן לפלוט אותה, אלא לתת לה לעבור דרכי. לכן מי האיש שחפץ חיים? בן אדם שרוצה חיים, כי הנקודה הכי מרכזית שאנחנו מבקשים זה חיים. נצור לשונך מרע. זאת אומרת, תלמד לפתח את המערכת השתיקה הפנימית, זאת אומרת שהיא לא שורפת את הכל. כי יש איזשהו מקום בעצם בדיבור שלנו, כשהוא כואב, שהוא שורף את כל המציאות, זאת אומרת, כבר לא בא לי על החיים האלה. יש איזה מין כאב כזה, שהמערכת יוצאת מאיזון בעיקר, בכל מיני מהלכים, שבהם המערכת יוצאת מאיזון, ובהם אתה באיזשהו מקום מבקש לשרוף את הכל. את כל המהלך שלך, את כל הפריים של החיים שלך, את כל המציאות. אתה אומר, כבר אין לי כוח לזה. עכשיו, להגיד את זה פעם אחת או פעמיים בשביל להבין איפה אני מונח, זה טוב, לפעמים זה גם חשוב. אבל אם אני קולט שזה נהיה החיים שלי, אז אני קולט שזה לא טוב. זה לא טוב. אנחנו יודעים שרבי נחמן מדבר על הדבר הזה, שהתוצאה של המחשבות שלנו זה קרניים. ככה רבי נחמן אומר, כן. קרניים, יוצאים קרניים. וזה אנחנו לומדים מהאיל שאנחנו תוקעים בראש השנה. בשופר יש לו קרניים כאלה מסובכות, כי הוא רומז לחיים המסובכים. הרבה מחשבות מסובכות יוצרות פתאום קרניים מסובכות. משה רבנו היה בהר סיני 40 יום ו40 לילה, מחשבות טובות יצאו לו קרניים של אור, כי קרן אור פניו, פלא גדול. אבל לפעמים אני לא שם לב שכבר יצאו לי כל כך הרבה כאבים, התאבנו סביבי מרוב שאני נמצא לא רק במציאות שלילית, מרוב שאני מנציח את השליליות, כאילו היא לגיטימית בעצם לחיים שלי. ובעצם יוצא שאני סובל פעמיים, אני גם סובל מהמציאות, וגם אני סובל מעצמי בתוך המציאות. זאת אומרת, אני בן אדם בלתי נסבל שלקחתי את עצמי לאיזה אי בודד, ואני סובל מעצמי עכשיו. כי אני לא מפסיק לחפור לעצמי על הראש שרע לי. ואני אומר, טוב, יאללה, כבר כמה אתה יכול לחפור לעצמך שרע לך? אין לי כוח לזה כבר, לעצמי. פלא גדול. לכן, אחרי שהתרתי את המקומות המורכבים בחיים שלי, אם אני רוצה לעבור שינוי, מקום של התפתחות מואצת, אז אני חייב ללמוד לא להיות משועבד לדיבור הכואב. לא להיות משועבד אליו. עכשיו, כמובן שיש את הנגטיב של הדבר הזה, שאתה נמצא באיזשהו מרחב, לפעמים זה מרחב רוחני, לפעמים מרחב לא רוחני, ואתה אומר, יו, עצוב לי, או רע לי, והבן אדם שלידך בא אליך עם אגרסיביות שבעצם מכוסה בחיוך, ואומר, אצלנו רק אומרים דברים טובים. כזה ככה. כי דיבור טוב הוא מושך מחשבה טובה, כן, כזה, ככה, ואתה קולט שעוד שנייה הורג אותך עם הדיבורים הטובים והמחשבות הטובות. בן אדם סופר אגרסיבי, מחייך אליך כמו החתול של עליה שלום עליזה, נכון? כן. אז לא יודע אם עליו השלום, אולי יאריך ימיו וטוב. אבל כן, אבל המקום הזה, זה ודאי שזה הנגטיב, אני לא מדבר על להתעלם מהכאב, אני מדבר אחרי שהתרתי את הכאב, אחרי שגיליתי שהוא קיים, אני מבין שעכשיו אני במשחק חדש, שהמשחק הזה הוא מנציח את עצמי כואב, הוא בעצם מצלם את עצמי לתמונה של אלוהים, שאומרת, אני בן אדם כואב, וזה בחירה, זה הבחירה. איזה מין בן אדם אני, זאת אומרת, איזה מין אנרגיה מופרשת ממני, והיא מופרשת אחרי שכל הזמן אני אדבר את הדיבור הזה לעצמי, שאני לא מצליח, אני לא מצליח, אני לא מצליח, או לא הולך לי, לא הולך לי, לא הולך לי. בכל תחום שאנחנו חסרים, זה תחום שבו אני נקרא אני. ולהיות אני, שמצליח לפתוח את הלב לשינוי, להפתעה, להתפתחות, זה פלא גדול. פלא גדול. בפרשה הקודמת סיפרנו על, לא יודע אם סיפרנו, אבל סיפרו בפרשה, על חטא העגל.
ובני ישראל הרגישו מאוד רע אחרי חטא העגל. והחטא בעצמו, הוא יצר חוסר איזון בתוך המערכת, מאוד מאוד גדול. שהחוסר איזון הזה שנקרא חטא העגל, הוא חוסר איזון שאתה אומר, עכשיו אני לא יודע בכלל, אין לי מושג מה אני אעשה בחיים שלי. התפזרו. כל אחד התפזר בעצם בתוך רחבי המציאות של המחשבות שלו, ולא ידע לאיפה הוא ילך ומה הוא יעשה. לכן כתוב ויקל משה. אסף את כל ההתפזרות הזאת, והדבר הראשון שהוא אמר, 6 ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת. ששת ימים תעשה, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, תעשה, למה זה תעשה? מלשון משז, כן. פלא גדול. 6 ימים תעשה מלאכה, קודם כל תעשה אותה, תעשה לה מסאז' כמו שצריך למלאכה. יש לך כל אחד מאיתנו יש לו מלאכה אחרת, 6 ימים מכל הכיוונים, שזה נקרא 6 ימים, שזה מ6 הכיוונים תעשה את המלאכה. תפנה אליה מכל מיני כיוונים, כי יש לנו בעצם מסע, לנו בני אדם, לפצח את הגנום, נכון? זה נקרא ככה? אני כל פעם ממציא מילים כאלה, שהערה אומרת לי, ואחרי זה אני חושב שהיא ממציאה. אז אמרתי, אני אגיד לכם את זה, נראה איך תגיבו. אז בסדר נראה לי. לפצח את הגנום. תענוג. אני אלך על זה עוד בעזרת השם. אז יש לנו קודם כל עניין מול דברים שאנחנו, לנו כבני אדם, יש לנו איזשהו עניין בחיים, כל אחד בחיים שלו, גם האישיים, הקטנים, הפרטיים, לפצח את הגנום. הנה, אמרתי את זה שוב פעם, זה תענוג. זה בעצם לפצח את הסוד של מה שקורה איתי בחיים שלי. בתחום הזוגיות, בתחום הורות, בתחום הגוף שלי, בתחום הנפש, בתחום הרוח. זה מין פלא שכזה לראות איך אני ניגש לזה אחרת. יש לי את איך זה קורה אצלי בחיים, ויש לי עוד מצב של איך אני ניגש לזה ממקום בריא יותר. יש שם משהו לפצח, כמו קובייה הונגרית. לקובייה הונגרית יש 6 ימים. 6 כיוונים. צפון, דרום, 4 הכיוונים, צפון, דרום, מזרח, מערב, ולמעלה ולמטה. ולכל דבר יש 6 כיוונים. זה נקרא 6 ימים, וכל דבר הקדוש ברוך הוא עשה בעולם, שעשוי מ6 כיוונים, כמו שכתוב, כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ויום השביעי שבת וינפש. בזוהר אומר, הוא לא כתב כי ב6 ימים, אלא כי 6 ימים, כלומר הוא עשה את כל המבנה של היקום, בנוי בצורה של 6 ימים, 6 כיוונים. ואני צריך 6 ימים תעשה מלאכה, לגשת לזה בנחת, בצורה של עיסוי, בצורה שהיא פנימית, ויום השביעי זה כבר הנקודה הפנימית. יום השביעי זה שבת, אני רוצה לדבר איתכם על שבת. שבת זה חתיכת דבר, אני רוצה לדבר עליו, כן. שבת זה יום תענוגים, אבל לפעמים זה גם יום איסורים לא נורמליים, כן. שבת יכול לתפוס אותך בכל מיני כיוונים. כשהוא בא לך בטוב זה עונג שבת, כשהוא בא לך לא בטוב זה פחד פחדים. למה יש נקודה שנקראת פחד פחדים בשבת? כי 6 ימים הייתי עסוק בלעשות את המלאכה, כל אחד עם העניינים שהוא מתמודד איתם, ולפעמים עשייה היא גם בריחה מהלב. לפעמים גם העשייה היא ממלאה לי את היום, נותנת לי איזשהו מילוי כזה מעניין שמאפשר לדברים להיות, ופתאום אני מגיע לריק של שבת, וזה מפחיד. פתאום אני קולט את החיים שלי. יש שבת, כל 6 ימים יש את היום השביעי שהוא שבת, אבל גם יש תקופות בחיים שהן מבחינת שבת, שאתה פתאום באיזשהו ריק מסוים, ופתאום אתה רואה את החיים שלך. וזה הרגעים הכי מסוכנים שיש גם כן. יש לי ללמוד איך לעשות שבת, זה לא פשוט. כי בשבת עולים הניסיונות הכי עמוקים שיש. בכל מיני מצבים. אם אתה לבד, אז אתה פתאום מרגיש, אתה חש את הלבד. אם אתה מתארח אצל חברים, אתה חש את זה שאתה מתארח אצל חברים. אם חברים מעצבנים, אתה חש שאתה מתארח אצל חברים מעצבנים. זה לא נעים. אם אתה בזוגיות, אתה חש את הזוגיות שלך. אם אתה בהורות, אתה חש את הילדים שלך. אם ילדים קטנים, אתה חש שזה ילדים קטנים. אם ילדים גדולים, אתה חש שזה ילדים גדולים. בקיצור, אתה חש הכל. ואתה סובל מהכל. אתה בעצם חווה ואתה אומר, וואי, זה לא כמו שאני חשבתי שזה הולך להיות. ואז פתאום
עובר איזשהו צער בלב, ואתה אומר, איך אני מזמין את הטיסה הקרובה לכוכב מאדים? אומרים לך, אין טיסות לכוכב מאדים נשמה. אתה יכול לנסוע יודע איפה. ואתה צריך תו ירוק. טוב, איך אני מגיע למצפה רמון? אז זה באמת משהו שהוא דורש ממך לעבור איזשהו מסע של שקט מול השבת של עצמך. כל אחד מאיתנו יש לו מסע לעבור מול השבת של עצמו, וזה המסע לפני ההתפתחות המואצת. כיוון שבשבת פתאום עולה כל המקומות שאני לא מצליח לפגוש אותם. השבת הזו זה גם יכול בזמן שבן אדם עכשיו הוא בלי עבודה. זה זמן ארוך של שבת. יכול להיות פעם אחת איזה חבר אמר, איזה כיף, מחר אני לא הולך לעבודה. אמרו לו, אבל אתה כבר לא עובד איזה 4 שנים. אמר, כן, אבל פתאום זה ריגש אותי. פתאום אני הרגשתי את זה, וזה עשה לי רעד בכל הגוף, זה משהו, תענוג. אז זה פתאום תקופות שבן אדם פתאום בלי עבודה, איזו תקופה, והתקופה הזאת שאתה בלי עבודה זה כמו שבת, פתאום הכל עולה. לכן אנחנו הרבה פעמים מעדיפים למלא את עצמנו בעשייה. כמה שיותר עשייה, לפעמים גמילות חסדים, לפעמים פרקטיקה, כל מיני דברים, רק לא לשמוע את הרכשים של עומק הלב, שהוא נקרא הנקודה הפנימית, שהיא מתעוררת נורא חזק בשבת, והיא מתעוררת בכלל במקומות של ריק. נקודה הזאת בספרי המקובלים נקראת חוכמת שלמה. זו חוכמה העמוקה שמתעוררת בתוך הפרקטיקה של החיים. פתאום היא מתעוררת. אז אני שומע את השבת, ואז התורה אומרת ככה, אני אקרא לכם את הפסוק בפרשה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. זאת אומרת, אל תשרוף את הכל ביום השבת, פלא גדול. כי לפעמים כשאתה מגיע ליום השבת, אתה רוצה לשרוף את הכל. זה נקרא לבער אש ביום השבת. למה הבן אדם הפירומן הזה דווקא ביום השבת ירצה להעביר אש, שמזהירים אותו דווקא ביום השבת לא תבערו אש? מכל המלאכות דווקא מזהירים על זה, זה רמז. אל תשרוף את החיים שלך כשאתה מגיע לנקודת השבת. אל תשרוף את הכל. לבן הארמי ביקש לעקור את הכל. כן. אתה אל תבקש לעקור את הכל. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אתה מזהה נקודה של כאב, אל תשרוף את הכל. למה לבן הארמי הוא ביקש לעקור את הכל? כי הוא לבן הרמאי. הוא מצייר לך ציור שהכל אמור להיות לבן ויפה ונקי, ואז אתה רואה שזה לא לבן ולא יפה ולא נקי, ואתה מבקש לעקור את הכל. זאת אומרת, כשהמוח שלי הוא בנוי כמו לבן הארמי, זאת אומרת שאני רואה את המציאות הכל לבן, תן לי את הכל נקי, את הכל טהור, כל מיני דברים שאני רוצה אותם לבן, נקי וטהור, זה בעצמו מבקש ממני לעקור את הכל. אז אני לא רוצה כלום אני לא רוצה. וזה יכול להיות שהלבן הזה הוא ביחס שלי לזוגיות, לנראות, לאיך הבן זוג שלי ייראה, או לחילופין לאיך אני ייראה, איך הגוף שלי צריך להיראות, או איך הנפש שלי צריכה להיראות. אני מדומיין שאני צריך להיות מושלם בשביל להיות באיזושהי מערכת דינמית זוגית, או איך הבן זוג שלי צריך להיות מושלם. זה הכל לבן. הארמי ביקש לעקור את הכל. ברגע שאני טוטלי על הלבן הזה, על המקום הטהור, תן לי את זה נקי, אנחנו, חלק מהאמון שלנו בחיים, חלק מהאמונה שלנו בחיים, זה אמונה שלנו שלא הכל לבן. לא הכל לבן. כי כשהכל לבן, אז הכל שחור. זה הבעיה. לכן כתוב, אל תהי צדיק הרבה, ואל תרשע הרבה. רבי נתן אומר שזה תלוי בזה. הבן אדם שמנסה להיות צדיק הרבה, זה בדיוק הבן אדם שאחרי זה ירשע הרבה. כן. זאת אומרת, כשבן אדם מנסה לא להיות בן אדם, אז אחרי זה הוא נדפק באבו אבוה. עזוב נשמה, אם תצליח לשאוף של להיות בן אדם,
הרווחת. אל תהי צדיק הרבה, תעשה לי טובה, תשחרר, תכיר את האישיות שלך, תכיר את הטבעים שלך, את היכולות שלך, את חוסר היכולות שלך, ותבין שאין לבן בעולם הזה כלל. לבן זה מבאס. טהור לגמרי, זה לא מתאים. איזה צבע אתה רוצה את הסנדוויץ' שלך? בז'. לא לבן. איזה קמח אתה אוהב? בז'. סתם בגלל שאני אוהב להוציא את העברה הזאת, אני גם אוהב להגיד פיג'מה. אבל ברגע שאני מבין שהחיים הם מלכתחילה זה לא כיוון נכון בניווט, שהדברים יהיו מושלמים, בכלל לא. ואפילו שהדברים יראו יפה. יש לנו גם לבן שהוא בתחום המשפחה, שאתה מדמיין שכל המשפחה שלך הם יהיו כמו השכנים של עומר סימפסון. מיסטר פלנדרס. שהם חמודים כאלה, כן? זה שליפה. מה הולך במוח של רבי ג'קוב? צריך לעשות לזה מחקר. אז זה כן. אז אני כל הזמן אתבאס, כי השבת היא בעצם מגלה לי את האמת כמו שהיא ככה. היא מביאה לי כמו שהיא את הדברים נקי. זה נקודות שבת שאני רואה אותם בלי ריכוך. כי מה מרכך לי? עולם העשייה. כי עולם העשייה הוא מסאז'. מסאז'. עולם העשייה הוא מסאז'. מסאז' או משאז? בז'. בדיוק. לא משנה העיקר שיהיה בז'. אז זה כן, עולם העשייה הוא מעשה לי את הדברים, הוא מרכך לי. דווקא, וואלה, אתה יודע, אם יהיה לי איזו עבודה קבועה, זה יהיה מה זה טוב. לא אצטרך לדאוג לכלום. יהיה לי את העבודה הקבועה, לא אצטרך לדאוג לכלום. אבל אז פתאום יהיה איזו הפסקה ואני אמצא את יום השבת. וכשאני אמצא את יום השבת, היא תפיל אותי לקרשים. זה כואב להגיד את זה, אבל שבת יכולה בהחלט להפיל לקרשים, כי שקט, כשאני בעצם לא בקשר איתו, אז אני פוגש את הכאב הזה, ואני קולט כמה מרמור יש לי, כמה דרישה יש לי מהחיים שהם יהיו מושלמים, כמה דרישות יש לי. במקום לשמוע את החוסר מושלמות, ולתת לו לעבור דרכי. נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. כי אתה יודע את מי אתה מרמה? את עצמך. סור מרע ועשה טוב, זאת אומרת, התנתק מהרע והתחבר אל הטוב. סור זה להתנתק. ושוב פעם, תעשה את הטוב שיש לך. בקש שלום ורודפהו. בקש שלום, כתוב במדרש, בקש שלום ממקומך ורודפהו ממקום אחר. איך אני אוהב את המדרש הזה, איזה מתיקות. הכוונה, בקש שלום ממקומך ורודפהו ממקום אחר. הכוונה, אני מיד, בהרגל שלי, אני רודף שלום במקומי. זאת אומרת, אני מנסה מיד לסדר את הדברים שהם יהיו מושלמים. אני מיד מנסה לתקן את המצב שלי. ככה אני רגיל, אבל דווקא במקום שלי, אני לא יכול לתקן את המציאות. במקום שבו אני מתמדד ואני רואה את המחדל, זה בדיוק המקום שאין לי כלים לעשות שם שום תיקון. כל תיקון שאני אנסה לעשות שם, יעלה בתוהו. לכן, בקש שלום ממקומך. אני רק בקש שלום, הכוונה, תהיה בשלום עם כל מה שקורה, עם כל הבלגן של עצמך. אתה בעצם מרגיש את החיסרון כל כך חזק, ואתה אומר, איך אני מתקן את זה? איך אני עכשיו הופך להיות תוך חצי שנה עם 2 תארים? איך? ואני לא יודע לקרוא, שם ישמור אותי. זה קשה, זה מעבר קשה מדי. אז אני אומר, טוב, אני אקח איזה 4 קורסים, ואני אעשה, איך אני מביא עכשיו ב3 שנים 7 ילדים, ואין לי אפילו זוגיות. אוקיי, אני הולך ל4 קואוצ'רים במקביל, ואני גם מפרסם את שמי ברבים בפשקבילים על חוצות העיר, ככה, wanted, ככה. אני מבין שאני נלחם
במציאות, ולהילחם במציאות זה בעצם מין מצב שאני מחלה את עצמי. יום יום, יום יום, יום יום, אני מרוקן, האנרגיה מתרוקנת. ואז מה שקורה זה שלא רק שאני מצליח, אני לא מצליח בעצם, אני מתרחק מהבקשה שלי, כי הבקשה שלי היא לא תבוא אליי ככה, כי זה הפך התפתחות הלב. הלב לא נהיה יותר חכם, כי הרפואות לכל הדברים זה חוכמת לב, תמיד. והלב לא נהיה יותר חכם כשאני מכניס אותו לסטרס, זה לא הופך אותו ליותר חכם. מה שיש פה בתוך המוח, אני צובר עוד מידע, זה לא יעזור לי. לא יעזור לי. צריך לתת לדברים לשקוע. גם למידע שאני למדתי, זה טוב ללמוד, אבל לתת לדברים לשקוע. ואז בעצם אני רואה שהדרך הזאת היא לא דרך טובה. היא דרך שרק מרחיקה אותי מהטוב, מדבר מרמה. זאת אומרת, אני קולט שאני מרמה את עצמי, שזה בעצם, זה שאני מוציא כל כך הרבה אנרגיה שלילית, על עצמי, לא משנה אם זה על עצמי, או על הבן אדם שלידי, או על החברים שלידי, זה כבר די, מיציתי את התדר הזה. זה תדר שאני חייב לתת לו לעבור ולהמשיך. אני מרגיש כאילו זה אמיתי לדבר את זה כל הזמן, כי זה עלה לי, בעצם עלה לי הכאב, אז אני חייב לשתף אותך. שני בני זוג הולכים, זה עשה לי קיבוץ, איך שדיברת שם. וואלה, אתה יודע, מעניין לי את הסבתא שזה עשה לך קיבוץ. לא מעניין לי את הסבתא, מה אני אעשה? למה לא מעניין לי את הסבתא? כי כמו שלא מעניין לי את הסבתא, איזה צבע היה היציאות שלך היום? היה ירוק בוהק. ירוק בוהק. טוב, תלך לרופא נשמה, לא יודע מה להגיד לך. אתה נראה לי, פגשת איזה חייזר. עכשיו, הרבה פעמים זה דק, כי זה הפער בין בעצם לגלות את ליבי, לבין מקום שאני קולט שאני עכשיו פשוט ממחזר, אני מרמה את עצמי. אני כאילו בשם העבודה הפנימית, כאילו בשם ההתפתחות, אבל זה הפך, ושפתיך מדבר מרמה. אני בעצם לא מדבר את האמת, כי האמת זה להתפתח. האמת זה לגדול. האמת זה להשתנות. זו האמת הכי גדולה, זו המתנה הכי גדולה שאני יכול לתת. אוקיי, אז עלה לי מרמור, עלה לי, ירד לי, לא יודע מאיפה זה הגיע. יכול להיות זה הגיע מהווי-פיי מלמעלה, ירד, או עלה מהשר אפת. אבל הגיע אליי איכשהו איזה מרמור, כאב, צער, יגון והנחה, ואני נותן להם להיות, ואני נותן להם להמשיך. אני נותן להם, ואני לומד דבר חדש על החיים שלי. אני שומע, בקש שלום במקומך אל תרדוף. אל תרדוף. כי זה רגיש מדי. זה רגיש מדי. אל תנסה לתקן את המציאות בה אתה נמצא. שם רק תבקש שלום. תבקש שלום פנימי במקומך. תגיד, אז זה המצב שלי, זה כרגע החיים שלי. זה המקום שבו אני מונח. מול הזוגיות, או מול הפרנסה, או מול ההורות, או מול לא יודע מה. כל הדברים שאנחנו בעצם מתמודדים, שבכל אחד, בין אם זה דבר גדול, בין אם זה דבר קטן, בנקודת החיסרון, אני נקרא אני, בעניות. בקש שלום במקומך, ורודפהו במקום אחר. אז איפה אני אצור את התיקון? במקום אחר לגמרי. התיקון לא יבוא במקום הכאב. מקום הכאב, הוא מבקש ממך לשמוע אותו, לזהות אותו, ולתת לו כרגע מקום, ולא להיבהל ממנו. זאת אומרת, לא לנסות לתקן שום דבר, רק בקש שלום ממקומך. מול הילדים שלך, מול ההורים שלך, מול הזוגיות שלך, מול הפרנסה שלך, מול הגוף שלך, מול הנפש שלך, מול כל הדברים המחורבשים שאנחנו פוגשים בכל פעם ופעם מול החיים, בקש שלום. והתיקון הוא יעשה ממקום אחר לגמרי. זאת אומרת, ממקום אחר אני אמצא תיקון, וזה מרגש. כי מקום אחר, פתאום יתגלה לי תיקונים אחרים, הכוונות של איך לתקן, אבל לא באופן ישיר מול הדבר. זה אף פעם לא באופן ישיר. זה אף פעם לא באופן ישיר התיקון. אני מזהה את הקלקול, אני נותן לו לחלחל בתוכי,
והתיקון שנקרא רודפהו, לרדוף שלום, זה בדיוק ההפך מלבקש שלום. לבקש שלום זה כרגע, כאן. בקש שלום עם עצמך, רודפהו בעצם כדי לעשות את החיים שלי יותר שלמים בפועל, זה יבוא לי העצה ממקום אחר לגמרי, לא מהמקום שבו אני נמצא. וזה דבר שהוא מאוד מאוד מאוד, זה סוד גדול בעיניי, כי ברגע שאני אוכל לזהות אותו, אז אני לא אשרוף את כל המציאות. אני לא אבער אש בכל משבותיכם. אני לא אגיד, וואי, אני בן אדם לא לעניין, או הבן אדם שלידי הוא לא לעניין בכלל, ואני פתאום קולט שאני לא מאוזן לחלוטין, לכן משה רבנו מקיל את העם. אומר להם, 6 ימים תעשה מלאכה, ויום השביעי, שבת שבתון. ואם תעשה ככה, אם תצליח לעמוד את המסך הזה, לעבור את המסך הזה של השבת, קחו מאיתכם תרומה לאדוני, כל נדיב ליבו יביאה, את תרומת אדוני, זהב וכסף ונחושת וכל החומרים, זה תרומה, תרומה זה כבר משהו שהוא רחוק, זה התיקונים שלנו. וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני. את המשכן, את אוהלו ואת מכסהו ואת קרסיו ואת קרשיו, את בריחיו, את עמודיו ואת עדניו. פלא גדול. את כל הדברים. מי יעשה את כל הדברים האלה? כל חכם לב. זאת אומרת, אם אני אצליח לעבור את המסך שנקרא שבת, עד שאני אגיע למקום שאני אשכרה בעונג שבת. זה לא פשוט. אז תתענג על אדוני, והרכבתיך על במותי ארץ. אתה תהיה רכוב על הדברים, זה הרגע היחיד שבו אתה תקבל עונג. אם תשיב משבת רגליך. זאת אומרת, תלמד בעצם להשיב את הניסיון, ישר לעשות משהו, ישר לתקן. אתה נמצא כרגע בחלל, תהיה שם. הזוהר אומר, מחלליה, מה זה לחלל את השבת? להיכנס לתוך החלל שלה. ככה הזוהר אומר. לשבת יש חלל. תן לחלל להיות חלל. מחלליה זה מי שנכנס לתוך החלל. לתוך המקום שאני לא אמור להיכנס, אני אמור לבקש שלום. עכשיו, כל אחד מאיתנו יש לו מקומות חלולים, שהם נראים כמו עניות גדולה, כמו חיסרון נורא נורא גדול, והמקומות האלה, הם יכולים להפיל אותנו מכל המדרגות. שאני לא אוכל ליהנות ממה שיש לי. זאת אומרת, אני מדומיין על עצמי שאני בן אדם גרוע, או שהחיים שלי גרועים, כי אני כרגע רואה את כל המחדלים, כי יש לי בראש איזשהו לבן הארמי, אבל אני לא רואה איזה בן אדם מדהים אני, איזה אתגרים אני עברתי, איזה מסעות אני עברתי. לפעמים בן אדם עבר כל כך הרבה דברים, שאתה אומר, זה בכלל שאתה חי, אתה כבר צריך לשים על עצמך כל מיני צלשים וחיבוקים ועניינים. זה דבר גדול. אל תייאש את עצמך. אל תשרוף את הכל. לא תבערו אש כשתגיעו ליום השבת. זה עמוק מאוד. אם תצליח לתת לחלל להיות ולשמוע אותו, אבל לא להפריש אותו מיד החוצה לתיקון, כן, לפעמים התיקון הוא גם כן במקום שאתה אומר, אני בעצמי רוצה לא להיות אני במקום שאני נמצא. זאת אומרת, לא רוצה להגיב כמו שאני מגיב, אבל ככה אני כרגע מגיב, אז זה כרגע המקום, כרגע זה המקום שבו אני מונח, עם זה אני מתמודד. זה השבת שאני צריך להתמודד איתה. ואחרי זה איך אני מתקן את זה, יש מלא צורות, אבל לא מתוך החרדה. כשאני משקיט את החרדה, נפתחת למידה. פלא גדול. זה עמוק מאוד. כשאני משקיט את החרדה, נפתחת למידה. וזה נקרא התפתחות מואצת. כיוון שיש התפתחות שהיא מאוד איטית כשאני לומד על החרדה. כשאני לומד על גבי החרדה, אני לא מצליח להתפתח. אני לומד עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, ואני רק נסגר יותר. בשעת המעשה, זה לא יקדם אותי. כי קודם כל צריך לראות איך הלב הוא נהיה בשקט, מתענג ביום השבת, ואז אני אתחיל להתפתח. עד שאני אהיה חכם לב. וברגע שאני אהיה חכם לב בנושא מסוים,
אז אני אהיה טוב בו. אני אהיה מאוד מאוד טוב בו, כי אני חכם בו. כי בנושאים מסוימים אני רואה שאני לא חכם בהם. זה מצער להגיד, אבל יש נושאים מסוימים חז"ל אמרו, איזה אין אני, אלא בדעת. זאת אומרת, כל העניות שלנו בחיים היא קשורה לנקודה של דעת מסוימת. ואני מזהה שבתחום הזה, הלב שלי הוא מקובץ מאוד, מכל מיני דברים שעברו עליי, מכל מיני מסעות. והדברים שעברו עליי מיד קוראים להאשמה. מיד קוראים להאשמה. זה בגלל אמא שלי, זה בגלל אבא שלי, זה בגלל דוד שלי, שנתן לי איזה עצה גרועה, הלכתי איתה. כל מיני כאלה שאתה פתאום מלקט שושנים, מה שנקרא. ואתה אומר, זה דפק לי את החיים, וזה דפק לי את החיים. או אשמה על עצמי, שאני דפקתי לעצמי את החיים. גם זה לא עוזר, כי בסופו של דבר כרגע זה החיים שלי. ואני לא יכול להמשיך הלאה, עד שאני לא אזהה כמה הם יפים. כמה גם יש בהם, כמה, אני לא בא לי לשרוף את הכל. לא בא לי להגיד שזה, כי זה לא נכון, זה שקר. זה שקר. לא בא לי עכשיו להיות קורבן של המציאות, כי זה שקר. ורבי נחמן הוא מדבר על זה שבכל צרה יש הרחבה. תמיד. בכל צרה יש הרחבה. זאת אומרת, אף פעם אין לי את הלגיטימציה להחריב את הכל. אף פעם אין לי את הלגיטימציה, זאת אומרת, אני תמיד יש לי את הלגיטימציה להחריב את הכל. אבל זה אף פעם לא יהיה לטובתי. מה זה ייתן לי? זה ייתן לי בעצם שבאמת אני אמצא את עצמי באותו נקודה, עוד יותר בסללום, עוד יותר מוריד את עצמי. וכשאני אומר, בוודאי שיש פה צרה, אבל גם יש פה הרחבה, ווואלה, אני אלמד להתענג מההרחבה. ואני לא מדחיק את הצרה. אני מדבר איתה, 6 ימים אני מדבר איתה. 6 ימים אני מעשה אותה מכל מיני כיוונים, זה נקרא רודפהו ממקום אחר, אני מנסה לתקן אותה. אבל כשאני נמצא בשעת חסר לי איזה מילה פה, אני יודע, שעת המשהו. שעת המשהו, כאילו העניין עצמו. שעת השין? שעת השין אולי, כן, יכול להיות. מה זה שעת השין? זה משהו מהצבא. אני הדחקתי, חצי מהשירות שלי הדחקתי. לא זוכר כלום. זיכרונות שמתחילים בגיל 22 בערך. סתם אני צוחק. צו השעה. אז, טוב, אולי לא ניקח משם דוגמאות, זה שר סוגר את הלב. אז שעת המשהו, שעת הפלא. בשעת הפלא אני צריך לראות איך אני בעצם לא מוריד את מה שקיים. אני לא עוקר את הכל, כי אני לא בדמיונות שדברים צריכים להיות מושלמים או לבנים, או בעצם לא שייכים למציאות שלי. כשאני אמצא את התענוג בחיים שלי, את ההרחבה, גם בצרה, אני אוכל לבקש שלום ממקומי. כשאני מבקש שלום ממקומי, אז נפתח הלב ונהיה הלב חכם, והוא רודף ממקום אחר. נקרא לכם איזה דיבור קטן של רבי נחמן, מתיקות נפלאה, שריגשה אותי. הוא מדבר על מציאות שאתה תופס את עצמך שאתה לא אמיתי. שאתה נצרך לבריות, שאתה צריך בעצם את התשומת לב, ופתאום אתה קולט שכל התפילה שלך, אתה מוחא כפיים ואתה בשביל האחר. הוא אומר, זה לא מומלץ. ואז הוא אומר שיש מציאות אחרת, שהיא גם לא נעימה, שאני מתבייש מזה שאני משקר, ואז אני עוד בעצם מונע את עצמי מלעשות כל מיני תנועות או כל מיני דברים, וזה גם לא מומלץ, כי בעצם אני מונע את עצמי מלעשות דברים, כי אני מפחד לשקר. ואני קולט שאני בתוך הכתבים האלה, כשאני בתוך מציאות שאני לא נמצא אני, אז או שאני בעצם לא אני, או שאני לא אני, כי אני מפחד שאני לא אהיה אני. פלא גדול. זה מין 2 כתבים כאלה. וכשאני לומד להתענג ממי שאני, זאת אומרת, אני מבין שלא זה הפתרון ולא זה הפתרון, ואני לא משגיח בעצם בשני הכתבים האלה. לא משגיח בחוסר דיוק שלי שאני שקרן, או בחוסר דיוק שלי שאני שקרן. לא משגיח בזה, אלא אני מנסה להתענג.
וזה הפירוש, ההללה אדוני בחיי. היינו שאני מגיע למקום שאני כבר לא נצרך לבריות. וזהו בחיי דייקה. שאני חי מהחיים שלי עצמי. שאני כבר לא צריך לחיות של שום אדם אחר. כי הנצרך לבריות חייו אינם חיים. היינו שהם אינם החיים שלו, כי הוא חי חיים של אנשים אחרים. אבל כשאני כבר לא נצרך לבריות, אז אני חי את החיים שלי, ואז אני אוכל להלל את אלוהים בחיי. איזה מתיקות. ההללה השם בחיי. בחיי. איזה מתיקות, איזה מתיקות. וזה סוד גדול. אני חושב שהוא קשור למה שאנחנו מדברים, כי הסוד הזה הוא בדיוק המקום שבו אני חשבתי שהדברים ייראו כמו שלימדו אותי, כמו חיים של מישהו אחר, אבל זה לא החיים שלי. מתי אני לומד להתענג מהשבת? כשאני עושה שלום עם החיים שלי. אני אומר, זה החיים שלי, זה החיים שלי. אני כרגע, אתה יודע מה? אני לא רוצה להיות צעד אחד קדימה, ואני יודע שכל ניסיון שלי להיות צעד אחד קדימה, הוא שפתי מרמה. הוא דבר מרמה. כי למה זה מרמה? כי זה ימנע ממני להכיר את הלב החכם שלי. ולהיות בסינכרון עם החיים של עצמי, זה מביא פלאי פלאות. זה מביא לעצמי את הלב החכם שלי. פלא גדול. אספר לכם מעשייה נפלאה ששלחה לי יערה קדישה. היא שלחה לי דייקה כי שכחתי להכין אותה בבית והכנתי אותה לפני הלימוד. לכן היא שלחה לי בוואטסאפ הקדוש. אבל הסיפור הזה מאוד מוזר. כשקראתי אותו לא הבנתי למה אני אספר אותו, כי הוא בעיקרון ממש הכאיב לי. אבל אז היא הקליטה לי את הפירוש שלה לסיפור, אז אני אנסה לספר אותו בכל זאת. ואם ניקח את הפירוש, אז יצא לטובתנו. אז רבי זושה, היה רבי שקראו לו רבי זושה, הפלא, שאין על רבי זושה בעולם, באמת. רבי זושה יש כל כך הרבה סיפורים שרק להגיד את המילים רבי זושה זה ישר מסוגל לפתיחת הלב. אז רבי זושה, רק בתור הקדמה, הוא היה בן אדם מואר, ממש. הוא זכה להערה. ואפשר להגיד, ההערה הזאת היא לא דווקא הערה של להיות, אני לא מדבר על איזשהו מעלה של להיות צדיק או משהו כזה או משהו אחר, אלא דווקא נקודה שיותר מעניינת אותי, הוא הצליח לראות את הדברים מהמקום בדיוק מהנקודה של עצמו. אמנם הוא כל הזמן היה מדבר על עצמו בגוף שלישי, זו שרעב, זו שצמא, ככה הוא מדבר על עצמו, אבל הוא היה בן אדם שמאוד מאוד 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 חי את חייו ולא סופר, וזה היה חלק מהעניין שלו, פלא גדול. המעשייה זה שהוא גם היה עני מרוד, לא היה להם כסף בכלל. הוא היה עני, והוא היה שמח, הוא היה מאושר. ואשתו יום אחד אמרה לו, שמע, אני חייבת סמלה חדשה. אני חייבת סמלה חדשה. והוא אסף כסף בקושי רב, והצליח לרכוש איזשהו חתיכת בד גדול, ונתן לה את הבד, ואמר לה, הנה, הצלחתי להביא לך, עשיתי על זה השתדלות גדולה, כי אין לנו כסף, אבל אספתי מכל המקומות, והצלחתי איכשהו לגרד את הבד הזה, פלא גדול. טוב, היא ככה הולכת לחייט, רואה אותה אחרי כמה ימים שוב פעם ככה מצוערת. אומר לה, למה את בצער? היא אומרת לו, שמע, הגעתי לחייט, הבאתי לו את הסמלה שיתפור לי. הכל היה בסדר. שמחתי. תפר לי את הסמלה. הביא לי אותה, היום הביא לי אותה, באתי לקחת את הסמלה. אבל אני רואה שהפנים שלו זעופים. שאלתי אותו, למה אתה בצער? זאת אומרת, הבת שלי מתחתנת, וכשהיא ראתה את הסמלה שתפרתי, אז היא כל כך התרגשה, כי היא חשבה שזה סמלה בשבילה, כי אין לי כסף לבדים, לתפור לה. ובעצם אין לי סמלה בשבילה. והיא הייתה בטוחה שזו הסמלה שלה, והיא עכשיו בבית בוכה, ויצאתי ככה מהבית עם הצער שלה, אז בגלל זה ככה הייתי מבולבל.
אז אשתו של רבי זושה, היא לא חשבה פעמיים, אמרה לו, קח את הסמלה הזאת. הוא אמר לה, באמת? אמרה לו, באמת, שלך. אבל עדיין אמרה, היה לי בעס בלב, כי רציתי סמלה, וגם הייתי טובה כזאת, וגם הייתי טובה, אולי הייתי טובה מדי, אני לא סגורה על זה, אבל נתתי לו את הסמלה, וזה עשה לי את הכבד שלך בלב. הסתכל על רבי זושה ואמר לה, תגידי, את שילמת לו על העבודה? אמרת לו, לא, מה פתאום שילמתי לו? הוא קיבל את הסמלה לעצמו, איזה אני שאין לו לעבודה? הוא אמר לה, תראי, את החלטת לתת לו את הסמלה מתנה. מה זה אשמתו שנתת לו מתנה? הוא מחכה למשכורת שלו להביא הביתה. הסתכלה אליו, סתם, והלכה לשלם לו את המשכורת שלו על הסמלה. עכשיו, בגלל הסיפור הזה לא רציתי לספר אותו כשקראתי אותו. אפשר להבין למה. אמרתי, דפקת וגם דפקת? כאילו, מה יצא לנו מהסיפור הזה? אבל הנקודה שהיא חזקה פה, היא אולי חלק מההערה שרבי זושה הוא מביא איזשהו רף מאוד מאוד גבוה, שאני לא בטוח שאני מצליח להבין אותו בעצמי, אבל אולי הוא נוגע באיזושהי נקודה, שיש לנו איזושהי התניה מסוימת עם הדפיקות בחיים שלנו. כן. זאת אומרת, ההתניה בחיים אומרת, אם נדפקתי כך וכך פעמים, אני הולך עוד מעט להרוויח. ורבי זושה מלמד, תקשיב נשמה, זה לא הולך ככה. זאת אומרת, לא מקבלים מדליה על זה שנדפקים. אין מדליה. כן, אין מדליה. זאת אומרת, מה שאתה צריך לעשות, אתה צריך לעשות, ואם נדפקת בשמיים, כמובן, זה בטח, לא יודע מה זה עושה, לא יודע, בטח זה עושה דברים נפלאים, אבל זה לא... יש לנו את ההתניה הזאת שאומרת, הנה, דפקו אותי זה פעמיים 3, ועכשיו הדברים הולכים להסתדר, אבל הכלל, היקום, הוא פועל אחרת לגמרי, הקדוש ברוך הוא מעביר את ההשגחה שלו דווקא בצורה מאוד מוזרה אחרת, שאם אני לא פותח פתחי לי אחותי, רעייתי, עונתי, תמתי, אם אני לא פותח, אז בעצם דווקא האיסורים של החיים, הם סוגרים עוד ועוד ועוד, הם בעצם פועלים איזושהי מין פעולה, שהיא סוגרת לי עוד יותר, ודווקא הנקודה שאומרת, אני אנסה להיות שמח בכל מקרה, ואני מבין שאין פה איזשהו, מה שעשיתי זה מה שקיבלתי, נתתי כשלא הייתי שלם, הרחבתי את הלב שלי, זה הכל ריאקציות להכל, זה נותן לי את היכולת לפתח איזשהו מרחב מיוחד להתפתחות, להבין שהמדליה הזאת היא לא תתקבל. זאת אומרת, אני לא מקבל מדליה על זה שמישהו עשה לי משהו, וגם לא שאני עשיתי לעצמי, ולא שהיה לי צער, אז אם אני מוריד את כל המדליות האלה, זה משאיר אותי לבד עם עצמי, עם החיים שלי. וכשאני נשאר עם החיים שלי, בוודאי שזה ייתן לי טעם של אהבה ושל שמחה אמיתית. אז אני מקווה שזה יצליח להגיע מהסיפור הזה. איכשהו, כי הוא סיפור קצת משוויז, ואני בטוח אחרי זה שהיא באה לתת לו את הכסף, אז בטח קרה שם איזה פלא. אבל רבי זושה ואשתו היה להם סיפור, כי הם לא הסתדרו ביניהם. רוב הזמן הם לא הסתדרו ביניהם, הרבה שנים הם לא הסתדרו ביניהם, עד שיום אחד, אשתו של רבי זושה קלטה אותו, שהוא פשוט המשיך להיות הוא. מה? כן, הוא המשיך להיות הוא. וזה שהוא המשיך להיות הוא, זה נתן לה בעצם את האמון ללכת עם זה שהוא באמת הוא. ואנחנו באמת, כל אחד מאיתנו, והיקום, הקדוש ברוך הוא, הבריאה, החיים מבקשים מאיתנו להכיר בזה, להכיר את זה, להכיר את השבת שלנו, להכיר את הנקודה הפנימית שלנו שבלב ולהתענג ממנה, למצוא את התענוג שבה. למצוא את המרחב הזה שעושה כי הוא עושה, וכי הוא נח כי הוא נח.
ולהצליח לפגוש את המתנות החדשות שהקדוש ברוך הוא נותן לי כל הזמן. וכשאני פוגש את הכאב ונותן לו לעבור, אז פתאום אני רואה ממקום אחר שדברים מתחילים להתפתח. פתאום נהיה שקט. הלב נהיה שקט יותר. כשאני נותן לדברים לעבור בפנים, הלב נהיה שקט יותר, ופתאום בנקודה עצמה של החיסרון, ישירות לא הצלחתי למלא אותה. אבל ממקום אחר, פתאום קיבלתי הרבה מאוד פתרונות. ואני מאמין שגם הדברים שאני אזהה על החיים של עצמי, גם בהם, אני אוכל לראות שיש שם ישועות גדולות. יהי רצון שנזכה לחוכמת הלב, כל אחד ואחת מאיתנו, להתפתחויות מועצות בכל התחומים, שבאמת הלב שלנו יהיה כל כך חכם שהוא פשוט לא יטרידו אותו המאמסים של הנפש, שמאמסי הנפש לא יטרידו את הלב על מנת שיוכל להיפתח, וכשהוא נפתח הוא מיד נהיה חכם, והוא יכול ללמוד כל דבר שהוא צריך ללמוד, כל דבר שיש לו להשלים בנפשו. תודה רבה חברים. איזה זכות. הנה, הפכתי, כן. עשיתי פה איזה טריק שעכשיו אם תשירו איתנו, אז גם ישמעו אותנו ביוטיוב את מי שישיר איתנו. תודה רבה לכם חברים, תודה נשמה שלי. אוהב אתכם, תודה רבה לכם, תקשיב אותי. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל כאב חיי. אהבה היא לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי. קרן אור תחמם ליבי, שמעתי אותך. מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי. קרן אור תחמם ליבי ולהשממה, מעיין נובע חסד ומזל, מעיין נובע חסד ומזל. תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי לפרוח מהאדמה שיבשה מתחת לרגליי. זמן לחמול
אותי אליו, קרן אור תחמם ליבי, השממה ירוחס זמן לחמול על ידי שלי, חסד ומזל, מעיין נובע, חסד ומזל, מעיין נובע, חסד ומזל, מעיין נובע, חסד ומזל. איזה זכות, תודה רבה, תודה רבה לניגונים, חברים, תודה רבה, איזה מתיקות, תודה רבה, תודה רבה לשמה, תודה רבה לשירה, זכות, תודה לכל אחד ואחת פה. תודה נשמה שלי, תודה רבה, כפרה עליך, תודה רבה אחי, תודה רבה, שישמור אותך אחי, תודה, ריגשת אותי. עשית לי טריק, לא? איזה מתיקות, איזה מתיקות, אני אוהב אותך אחי. כן, זה האור חוזר של אהבה, איזה מתיקות. תודה, תודה רבה, זה הדדי, תודה רבה אחי. תודה, גם לי, באמת זכות נפלאה. איזה מתיקות. אתם מבינים כמה פעמים הייתי צריך למחוק מהכתוביות, איזה מתיקות, איזה מתיקות, זה פשוט לא יאומן, בן אדם, מילה וחצי יש מתיקות, שלום נשמה. יש פורים, בטח. אז מה יהיה בפורים? אז בינתיים אנחנו על המהלך הזה, שהחלטנו לעשות בעזרת השם. 12 עד 12 בעזרת השם. זכר לדלת של זאתי. עליה שלום. אז 12 עד 12 בעזרת השם, 12 to 12 מה שנקרא. חמור, יאוהב אותך אחי. הרבה נשמע שבאת. שפרה עליך. אז בפורים אנחנו עושים ב-12 בלילה בחמישי, עד 12 בצהריים בשישי. כן. כן. הפוך לגמרי, זאת אומרת, אנחנו מתחילים ככה, מי שכאילו בקריאת מגילה שהלילה כדאי לקרוא לבד, מי שעושה, ואחרי זה יצטרף אלינו ב-12 בלילה כדי לתפוס כוחות כזה, ונעשה שם מדורה בעמק המצלבה, נזמין שירותים מבויתים, על מנת שנוכל, שכל אחד יוכל להפריש בדיוק, להפריש תרומה, מה שנקרא, בנחת שלא יצטרך. נכון, נכון, יש לי קטע שאני נעלם מפורים לאיזה 3 שעות בדרך לשירותים, עד שאני חוזר, לוקח לי הרבה זמן. אני הולך לאט לאט, אני מדבר כמו רובוט. אז זהו, מתי ישנים? לא ישנים כל כך, אבל מנמנמים. זאת אומרת, כדאי להביא מזרונים וסמיכות. כמו ראש שנה. כן, מין ריטריט כזה בעצם. הרעיון זה לעשות ריטריט, להביא כאילו משהו שיהיה נעים, שיהיה כיף כזה, מזרון, סמיכה, אולי איזה כרית, אולי 2 כריות, משהו. אולי איזה מאוורר קטן, משהו שיהיה הכי נעים. אולי איזה מקרר, מיני. כן. אפשר גם עד 12 לישון, זה פצצה בכלל, האמת, זה לא טוב, לא חשבתי על זה. לא יודע אם זה קשה. איך תלך לישון אחרי זה? מלחיץ, אבל אם אפשר לישון זה טוב, ואם לא, אז פשוט באמצע הלילה או באיזשהו שעה לתפוס איזה תנומה, ואז לחזור לקרנבל. אם אפשר לישון לפני זה, זה מצוין. וואלה, חיזקת אותי. בעזרת השם ננסה לישון. כי אני בעצמי מאוד מפחד מפורים, מאוד מאוד מפחד, וגם מאוד מתרגש, כי אני כל פעם כל כך מתפרק בפורים, זה פשוט נורא. אבל בקטע טוב, בקטע טוב מה שנקרא. כן, רק בקטע טוב. ומתחילים ב-12, נעשה מדורה בנחת, ברגוע,
מה שנקרא. נדבר, נשיר, יכול להיות שאני קצת אפרוש באמצע להירדם. נראה אם אני אתפרק, אם אני אצא לישון לפני זה, אז יהיה טוב. ובבוקר נתפלל ביחד, ונקרא מגילה, ואז ניתן משלוח מנות איש לרעהו, ולכן כדאי להביא כבר משלוחי מנות לשם כזה באיקון, ואז נעשה את המשתה עוד יותר, נעלה איתו עוד דרגה, ולקראת 12 ננסה לחזלש את עצמנו. בוא נראה מה קורה. בוא נראה מה הולך. כן. זה יכול להיות נורא מצחיק. מי שיש לו את היכולת לעשות שם שבת, זה אור גדול. יכול להיות שלא יהיה לנו את היכולת שלא לעשות שם שבת. זה גם יכול להיות. זה יכול מאוד להיות. בקיצור, לך תדע מה יביא הפורים הזה. אבל בכל מקרה פורים זה חג שהוא לא שפוי, זה יהיה כיף. פורס מופה ונרדם, כן. אנחנו יש לנו איזו התחייבות לילדים שלנו שאנחנו צריכים להגיע עד שבת להיראות יחסית לא שיכורים כאילו. זה דבר לא פשוט. תודה רבה. כן, חתם. תודה נשמה שלי, כפרה עליך, תודה רבה. לוי הצדיק, אתה רוצה להגיד איזה דבר, מה? איפה הוא לוי החמוד? הלך? כן נשמה שלי. היום ההילולה של רבי אלימלך מליז'נסק, וואי, איזה זכות. והזכרנו את רבי זושה, את אחיו התאום. איזה זכות, וואי. הזכות, היינו קרובים, מה שנקרא, היינו ממש קרובים. אז היום זה ההילולה של רבי אלימלך מליז'נסק, וואי. זה גם יום הולדת? כן? שלומי, יש לך יום הולדת, אחי. ביום הפטירה של רבי אלימלך, וואי, איזה זכות, אחי. פחות או יותר, ליד. מזל טוב, אחי. שרק תרווה נחת, שיהיה לך חיים טובים לשמה.
בנקיק נסתר בצוקים, איילה שותה מים, מליד אליו אל צוקי ליבי, אל המים חיי, אל הנסתר. בנקיק נסתר בצוקים, איילה שותה מים, מליב אליו אל צוקי ליבי, אל המים חיי, אל הנסתר. איילה מליב אליו, מליב אליו, מליב אליו. איילה מליב אליו, אליו עתיד. איילה מליב אליו, מליב ay, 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 ay.
חברות, תודה. תודה, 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 שיהיה שבוע טוב. וואי, זה תענוג. כפרה עליך, אחי. איזה נשמה, אחי. כפרה עליך, יעגל, אני מה זה אוהב אותך, אחי. תודה רבה, נשמה שלי. תודה רבה, אחי. תודה רבה. תודה רבה, אחי. תודה רבה רבה. תודה, נשמה שלי. תודה, יא פלא. תודה רבה. שיהיה שבוע טוב, חברים. שבוע טוב. יא מתיקות. שבוע טוב. שבוע טוב גם לחברים ביוטיוב. ביי.